איפה? בארץ. זה שיר מבחור ישראלי בשם י' צור פ' ג' הנגבי. טוב. מאיפה הוא? מהנגב? לא, הוא ירושלמי. למה לכיסא? מה פתאום? זה שיר על רמה, אני לא קורא את זה מלמטה. בבקשה. בבקשה. השילק שנדם בלדה. השילק שנדם בשולי הזליף. את מרמור המלאף החורם התנער, התבקר, השתצר מעוליף ברישי שילקים כמורף. רגע, מורף לצד הזה? רק לצד הזה. הוא לא יכול למרוח לשם. חשבתי לצד הזה. סבו, לשם. שיהיה שם, אבל לצד הזה. זהו. שיהיה ברור לאן הוא מורף. הוא כמעט ונמשך, זיף הזבף ומלל הקרב, זף וזופי הגב. טוב מאוד. הנה, אתה רואה? זה מה שאני אוהב. עכשיו יש קטע מצחיק. מה זה קטע מצחיק? קטע מצחיק. יש קטע מצחיק. תתחיל איתך. זה קטע מצחיק. קודם תקרא לי. בבקשה. וימלו המילוקים. וימלו. טוב, יש לו הומור, נכון? כן, נחמד. וישלו השילוקים. בתרפי הכעפיז נרמסו מעולקים. כולם. כלו כוסלת, קל פיני הכל מוקלת, קל פיני הכל מוקלת. ומה אתה עושה? זה הורה, לא? זה טנגו, איזה מה זה הורה. טנגו? אם זה היה ונשפלת, אז זה הורה. אבל אם זה ונשפלת. נכון, נכון? אתה צודק. עכשיו בא קטע עצוב. טנגו, כן. קטע עצוב. בלדה טובה מוכרח להיות קטע עצוב. בבקשה. נמדלו דילי מגול, ויקלו את המילק לעמול את התגול. או שילק, שילקון, עזוב את זה. שילקי השילוק. לא כדאי, בגלל שילק אחד לא כדאי לבכות, אני אומר לך. ויבזו על פני אחיז, בתרפי הכעפיז, משתצל הדעליז, משתצל, מתבקל ומולל על הנילק, שלק, שלק, שלק.